קורה אנשים הנשמע? אז היום אנחנו נסתכל על נהגי האוטובוס הכי מטורפים בעולם. אז יאללה מתחילים! אחד הדברים הכי חשובים במרוצים זה למצוא את קו המרוצים שלך. והבחור הזה בהחלט מצא את הקו שלו ולא מתכוון לוותר עליו. נהג מרוצים אמיתי. וזה מה שקורה כשלוקחים שחטה אחת יותר מדי. וואי וואי וואי, מנסה לדפוק דריפט, אבל כמעט האופנוע נהרג! יום שישי, עוד שעה, שבת נכנסת, הבן אדם צריך דחוף להגיע הביתה, והוא נמצא עדיין בעבודה, וסתכלו איזה עבודת רגל. איזה ישראליות יתר, אין. זה ישראלי אמיתי. הלוואי שהאוטובוסים שלי לטיולים היו כאלה. יאללה. הנה, אתם רואים מה זה? באמריקה כל האוטובוסים ככה. כשהנהג מגיע בסטייל לתחנת אוטובוס. בלנה! הנה משהו שלא תראו כל יום, אוטובוס עושה דריפטים. הדריפט הזה לא היה משהו, אבל חכו לזה, הוא יביא לכם. הלאה, הביא לנו. שמעו, זלזלתי באוטובוסים, אבל סתכלו, אפילו אוטובוס קומותיים יכול לעשות דריפטים. וזה מה שנקרא דובאי סטייל. אתה בתחרות עם חבר שלך ולא אכפת לך באיזה רכב אתה, אתה תעשה הכל כדי לעקוף אותו, והנה אתה אפילו נוסע נגד כיוון התנועה רק כדי להיות מקום ראשון. יש את אוטובוס הקסמים ויש את אוטובוס השטחים, כמו זה. הפעלולן מפקיסטן לוקח את האוטובוס שלו ויואו, הוא נמצא שתי גלגלים בצד! טוב חברים, זה הכל להיום. תודה רבה שצפיתם, מקווה שנהנתם. אם אהבתם תשאירו לייק, שייר וסאבסקרייב, ונתראה בסרטון הבא. We don't wanna hear